ראש השנה היהודי שלנו, אנחנו באים בליל ראש השנה הביתה, ואומנם יש את הצלחת, את הקערה עם המינים, כל אחד לפי המנהגים שלו, אבל הדבר הראשון שאנחנו עושים זה שאנחנו לוקחים את הלחם ואנחנו טובלים אותו בדבש. את המוציא טובלים במקום במלח, טובלים אותו בדבש. והמפרשים שואלים, הדבש, ממה הוא בא? הוא בא מהדבורה. הדבורה מותרת באכילה? לא. זה אחד מהשרצים, שרץ העוף שאסור לאכול אותו. אז נשאלת השאלה, מדוע אנחנו טובלים בתחילת השנה, שזה סמל לדברים טובים ומתוקים וחיוביים, בתחילת השנה אנחנו טובלים את המוציא שלנו בדבש, סמל למה? אז כתוב בספרים הקדמונים שהקדוש ברוך הוא רצה להעביר לנו מסר בתחילת השנה לכל השנה כולה, שתדעו ותחדירו לעצמכם לראש, שגם מדבר תמה כמו דבש שיצא מדבורה תמאה, גם ממנו אפשר לעשות משהו מתוק, ואפשר לעשות ממנו משהו חיובי, ואפשר לעשות ממנו משהו שהוא משמר, הדבש בטבעו משמר דברים, ולא רק זה, הדבש גם הופך כל דבר שיהיה דבש כמוהו, זו תכונה מיוחדת של הדבש. אז אני רוצה לומר לכם שהדבר הכי גרוע שיכול לקרות לבן אדם יכול להיות הדבר הכי חיובי שיכול להיות. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה להגיד לנו בתחילת שנה. ואחר כך אנחנו הולכים לישון, ובבוקר אנחנו קמים ובאים לבית כנסת לשמוע תקיעת שופר. והשופר אומר את אותו דבר. יש לנו את התקיעה ואת השברים ואת התרועה. והתרועה זה הקולות הקצרים האלה שעושים. ואומרת הקבלה והחסידות שהקולות הקצרים האלה רומזים לשני דברים. או שאתה בוכה, שכשאדם בוכה זה זה קולות כאלה, או שאתה צוחק. גם זה תרועה וגם זה תרועה. ללמד אותך שבשנייה אחת מהבכי יכול להתהפך לצחוק. הדבר הכי שלילי יכול להתהפך לדבר הכי חיובי. ושתדע לך עוד יותר שהדבר החיובי הוא בא מפני שמאחוריו עמד איזה משהו שהוא שלילי. מאחורי הדבש המתוק עומדת איזושהי דבורה שהיא לא בדיוק מתוקה, היא עוקצת גם כן. זאת אומרת, יש משהו שהאדם צריך להחדיר את זה לחיים שלו עם העוצמה הזאת, עם התפיסה הזאת, ואז הוא מסתכל על החיים באופן הנכון ובאופן הפנימי.